שלום, אני שיר מערוץ היוטיוב שיר לוי, ואני כאן היום באירוע הטבעוני החשוב ביותר של השנה, הקונגרס הטבעוני השלישי. מדובר באירוע משנה חיים, לא פחות. כ-1,500 איש הולכים להגיע ליומיים של הרצאות על ידי 20 המרצים המשמעותיים יותר בעולם הטבעוני, ביניהם גם פיליפ וולן ופטריק בבוביאן שהגיעו במיוחד לארץ כדי להרצות באירוע הזה. אז אני מאוד מתרגשת להיות בו ולקחת אתכם איתי, ויאללה, בואו ניכנס. We, the people in this room tonight, are on the right side of history. Yeah. You know what? Yeah. Listen. The Congress is the first time. This is a good thing. We have to go to the hospital, right? ומה את חושבת על הקונגרס, על האירוע עצמו? הקונגרס מדהים. יש הרצאות מדהימות, אנשים יכולים לבוא ולהשכיל, ובכלל ליהנות מכל האבנט הזה, שהכל 100% טבעוני וכיף. אני תמיד שמח כשאני שומע בסוף האירוע אנשים שפתאום ראו את הדברים בצורה אחרת, שהחליטו לפעול יותר, שיזמו משהו, קימו איזשהו פרויקט, משהו מהרצאות והמידע שהם כאילו נגע בהם, והם החליטו, קיבלו איזושהי בעיטה בתחת והחליטו לפעול. We, the people in this room, are creating the new enlightenment, the second renaissance. Let it begin in Israel. כ-1,500 איש הגיעו לקונגרס הטבעוני השלישי ויצאו עם המון מידע משמעותי שיכול לשנות לא רק את החיים שלהם ושל האנשים שבקרבתם, אלא גם של מיליוני חיות ברחבי העולם שסובלות. זה כל כך מרגש לראות כל כך הרבה אנשים שבאים מהלב ורוצים לעשות שינוי, וזה ללא ספק משהו שאני לוקחת איתי לדרך עכשיו וממשיכה בדרך שלי כטבעונית שרוצה לשנות בעולם משהו. אני ממש מקווה שנהניתם לצפות, ואנחנו נתראה בקונגרס הבא. ביי!